בוא נעזור לך. איפה? רוצה שננסה להכניס את הרגל השנייה? מה צריכה? זה המוקסות? כזה. זה נוח? יותר נוח? פוש קטן. פוש קטן. אני יודע שזה יהיה קשה. אופס, צריך. אופס! איך הוא יצא לקשה? 3, 4, חזק. אתה קצת זקן. אז לי קצת זקן, אתה... לא, הוא ממש זקן, הוא לא רק קצת. חזק, חזק. הוא זקן, הוא תכף סבא. למדתי את התרגיל הזה. קדימה, חזק. וואי, איזה תרגיל! טוב. כישלון. אופלה! הוא עושה יותר מהילדה? חזק עם הרגליים. חזק, לפדל חזק אני רוצה. חזק. קדימה, קדימה. עד איתי, חזק עם הרגליים. חזק. חזק, כל הכבוד, יופי! חזק. יפה. המקסימום חזק. זה הרמה של זיוי, יופי, כל הכבוד. יפה. המקסימום זה תיזהר פה. חזק, חזק, חזק. חזק, חזק! אתה יכול. המקסימום זה הרמה הזאת. כן. לא, מה, תראה איזה תותח הוא, וזה רק בהתחלה. חזק, חזק, חזק. וואי, אני ממש שמחה לראות את היד ככה, זה נראה שזה ממש נוח לו. כן. לי קוראים שי ולא קוראים רועי. אתה יודע איך לעצור? המקסימום של הרמה תנסה לעצור. זה הרמה בסיסית ויגיע זה כזה. ככה אתה עוצר? זה המקסימום של הרמה בסיסית ויגיע. זהו, אין עוד מקסימום. אחת. את רואה? בצורה אחת עושה את זה, כן, כן, והשנייה עושה את זה. אחלה. יאללה, חזק! תעשה חזק! פוש קטן. אתה לא יכול בלי? לא. חזק! תעשה הכי הכי חזק. הופלה, יופי! וואי, עשיתי את זה לבד. כל הכבוד. כל הכבוד! יאללה, זה איתי. איזה שובב! אתה יכול לפנות? חזק, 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 חזק. יופי, זיוי, כל הכבוד! חמוד. תיזהר לו ליפול לפני. תקשיב, בוא נעשה לו בינתיים פעם אחת. וואי, זה נראה שזה כאילו... יואו, אתה נוסע מהר, תקשיב! כן. אתה רוצה אתה לסדר? למה לעצור? עכשיו אתה רוצה לנסוע הכי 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 מהר? למה היית? איתי לא מחכה לך, אתה צריך... ואין לו טלפון. יאללה. פלא! חזק, חזק, חזק! תסתכל לאן אתה נוסע. יופי! אופ, נראות.
ניצחת זיו, ניצחת אותי. זיו רוצה איתי תחרות קטן. אתה יכול בלי. יופי. תרכב איתו, איתי. זיו, תסתכל. אבל... וואי, וואי. מנוחה. קר לטוס. מה קרה? זיו. שימי פה. מפה. הצידה? אתה יכול להזיז את הרגל הצידה קצת? פשוט ככה החוצה. אתה יכול? עוד שנייה בחוץ. אוי. עוד שנייה בחוץ. אתה יכול להזיז? להוציא אותה? לא, תראה, בואו זיו. להמשיך את הנסיעה. לא, אנחנו ממשיכים, אבל עכשיו אני חושבת שנעשה עם דבר אחר. אתה יכול להוציא אותה? אוי, זיו, תסתכל עליי. אתה יכול להוציא את הרגל? לא. לבד. אתה יכול להזיז אותה? לכיוון הזה? תראה, ככה. כן. ולמשוך הצידה. תנסה... היא צריכה להיות למטה, זה הקטע. לא לפה, תראה, תסתכל. הצידה. הצידה, ככה. אתה יכול לעשות את זה? יפה מאוד. הוא לא יכול אבל. די, נו. צידה. אתה ממש הצידה? אתה עושה? כן, לא כן, עובד? כן, כן. יפה. רק את העקב, את החלק האחורי, רק את זה אתה צריך להזיז, ככה. זה גם מחליק, ולשלוף החוצה. בדיוק, ולשלוף. ולשלוף, יפה. יפה, יופי. אוקיי. עכשיו... כואב? לא. יאללה, אז תתחיל לנסוע. רגע, הרגל השנייה לא מחוברת. נחבר לך. אני אעזור לו. למה היא בלי? אני אהיה איתו ברגל השנייה אנחנו מנסים משהו אחר. אתה רואה שהם אחרים? אתה רואה שהם אחרים בשתי הרגליים? עכשיו ננסה משהו אחר, ונראה מה עובד יותר טוב. אני הולך לנסוע איתו. יאללה, אעזור לו, אני אשמור עליו. יאללה. אני... אוקיי? פוש 3, 4 ו... חזק. פוש קטן. תסתכל לאן אתה נוסע. אני בלי רגליים. מה? אתה נוסע בלי רגליים? חזק, חזק, חזק. בלי רגליים. זיוי, יופי, כל הכבוד. מעולה. חזק, חזק. חזק. שים סיבוב. קדימה, חזק. זה עובד יותר מה טוב קרה? ממה שחשבתי. מה קרה? קדימה. חזק, חזק. עם הרגל הזאת. למה? נסתכל על הנושאים. תסתכל למה אתה נוסע. כי זה חשוב, זיוי, אחרת אתה נתקע בדברים. תגידי, לא, הוא יודע לעשות, הוא יודע לעשות. נדחוף לו אותה. מוכן? קדימה, חזק. תסתכל למה אתה נוסע. חזק. תסתכל לאן אתה נוסע! כן, אחורה. גו! חזק, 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 חזק! חזק, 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 קדימה, קדימה. קדימה, קדימה. ואז הפסקה. וואי, יופי, יופי. עד לשם. יופי, איזה מהר אתה נוסע. וואי, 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 קדימה, תחרות, תחרות. ולעצור. וואו, זיו, כל הכבוד! רוצה לבוא במגלצ'ה? אבל היא מהירה רצח. היא מהירה רצח. היא נראית כזאת. היא ממש גבוהה. היא יותר גבוהה מזאת. נכון. אתה רוצה ללכת בשנייה? פה הוא הולך ככה, זיו, פה הוא הולך ככה.
למה לא צילמת זה אחד אותו? ממש מגניב, זיו. בוא נעשה סרטון אותו נראה לי מטפס. שתאהב את זה, אתה בא? נכון. אוי, לבריאות. לבריאות. אפילו לי היא מפחידה. היא גם לי מפחידה. לא. זיוי, בוא רגע. אוקיי. יפה, רגל שנייה. וללחוץ חזק, אתה יכול ללחוץ? מוכן? 3, 4, פוש קטן. גו! אוקיי, אז גם אני ארמה. עקפתי אותו טכני. עקפתי אותו טכנית. מהר, יואו, זיו, אתה נוזע ממש מהר! פה זה פשוט לא הרגל במידה. השנייה קצת בורחת. זה פשוט לא במידה. תסתכל לאן אתה נוזע! ושמאלה. קצת שמאלה. אבל זה יכול לעבוד טוב, הכיוון הזה. בוא נראה עכשיו איך הוא מתמודד עם להוציא את זה. אתה יכול להוציא לבד? יפה מאוד. מספיק. מספיק? יאללה, הביתה.